אפשר. אבל אני חושב שזה דוגמה טובה, הסוגיה טובה טובה בין היתר ליחס שבין עולם ההלכה לפני הלימוד העיוני לבין עולם ההלכה אחרי הלימוד העיוני, וגם ליחס שבין פרטים ומגמה כללית. אני עשיתי בצורה של שאלה, של שאלות, אני אלמד את הסוגיות ברשותכם ואז ננסה לראות את הדברים כפוסקי הלכה. למרות שאני אומר, אני מסתייג, אני לא מקבל לחדש פה חידושים שלא כתובים בספרי הפוסקים והקיצורים, בטח לא בפרסיה, לא בציבור. אני חושב שהמקורות שנראה היום הם שופכים אור עמוק, קודם כל הלכתי עיוני וגם מוכני, על הנושא הזה של בדיקת חמץ וביום חמץ, יותר בדיקת חמץ. אני רוצה להציג את השאלה הזאת במלוא עוצמתה. בעזרת השם בעוד כשבועיים וחצי, שלוש, בעם ישראל, אנשים בכל הארץ והעולם, בליל י"ד, ילכו הביתה אחרי אבית, תודה, ילכו הביתה אחרי אבית, וידליקו נר או פנס, כאילו למודרנים שבאנו, יגידו שמיכו, ידיים, עשינו גרטה, ילכו להדליק, וכל אחד לפי עניינו, כל התשובות נכונות, יברכו על ביאור חמץ, ויתחילו לבדוק את הבא. כמה זמן תיקח בדיקה? למהדרין שיהיו חזון איש, שעה, שעתיים, שלוש. לשאר חבית ישראל, יושבי קרנות וקוראי אלוני שבת, רבע שעה, 20 דקות, חצי שעה, חצי שעה זה כאילו ירגיל ש... ואני, יש לו שתי שאלות. כשאדם מאבד מפתחות, או כשאדם מאבד הגיל של אשתו בחדר, הוא אומר לאשתו, תקשיבי, תזכר את האור, נפתח פנס ונתחיל לזחול על הגחון, או שהוא מגיב את האור. אם זה באור יום, אז הוא פותח את הכריסים ואת החלומות. מה זה הזמנה של העולם? אתה לא מחפש דברים בבית. מה הוא עושה? אתה יודע, הוא מתחיל לשוטט עם פנס, גם הלילה, או שהוא פותח את האור. אני לא נכנס רגע לחורים וסדקים, סתם באופן פשוט, במרחב הכללי, במרכז של החדר, מה הוא עושה? אתם שותקים כי אתם לא יודעים כאילו אתם, אנחנו יצא לכם לאבד שום דבר, מה, מה? מדליק טוב. מסכימים, לא? מה? מסכימים. מסכימים. עכשיו עוד שאלה. בדור של הפרעת קשב וריכוז כמו שלנו, בלי רטלין, כמה זמן אדם יכול להתרכז ולבדוק ולחפש אחרי חמץ? ברצינות כמה זמן. כמה? שבע דקות. אבל חיים רגעים פה במצור. עכשיו, בית רגיל, ממוצע, כמה הגודל שלו? 100 מטר, 120 מטר, לא מדבר על בתים בהתנחלויות, זה 350 מטר, 4 מפלסים. אני לא מדבר על שהיום בכל בית יש דרך שני רכבים, במותם, במחסן. כמה באמת, אם רוצים לבדוק חמץ, באמת רוצים לבדוק חמץ, כמה זמן לוקח לבן אדם לעבור ארון ארון, מגירה מגירה, חדר חדר, עזבו גדים, נלך סתם גדים, לא ספרים, לא גדים, רק ארונות, מגירות, מכוניות,
מרפסות. כמה זמן? אמיתי. נניח שעכשיו שלך עמדת הבת יעלום. שווי 20,000 שקל. קטן. כמה זמן ייקח לך לעבור על כל הבית לחפש את הבת יעלום? יעלום, נפל היעלום של הטבת ירוסי שווה 20,000 שקל. זה לא רלוונטי לדלג עליה, לא יוצאים את יכול הביטול, זה לא אף הדעה. אתה צריך לחפש את זה בית לממוצע, כולם קרים פה בבתים, אני יודע כמה זמן ייקח לכם לעבור לבית. אתם חושב שתמצאו, כן? מתוך ההנחה שאתם תמצאו את זה בקצה, בסוף, כמו כל דבר טוב. כמה זמן יקרה לכם לחפש ולעבור בבית? וכל היוצא לקרות, אין לכם מושג איפה זה, היא לא זוכרת מתי זה נאבד ממנה, זה יכול להיות בכל מקום בחלל הפנוי של הבית. כמה זמן תוכל להגיד שיקרה לכם לחפש את כל הבית? כמה? שעתיים, שלוש? יום. באיזה בית אתה חי? לא נכנס כרגע בכלל, לפני בדיקת חמץ, אני לא רוצה סבר לשאול, רק לדבר על כל הכולות שיש. שעתיים, שלוש, זה לא רק אם אתה בודק, כל בני הבית בודקים, וגם שעתיים, שלוש. עכשיו תיקחו את מה שאמרתי, ותחברו את זה רגע לבדיקת חמץ שכל הבתים שלכם. מה הקשר? מה הקשר? אמיתי, לא הגיוני. בין איך שבודקים חמץ באור ל-14, לבין איך שאדם מחפש יעלום. רבותיי, צריך להגיד את האמת, אין קשר. לא שיש תמונות או כתבות, אין לנו שיש קשר לכתבות. אז מה אנחנו? שוב, חוזרים ליהדות כפולקלור. איזה הריפוטר כזה, שצריך ללכת ברחבי הבית עם נר ועם נוצה שהילד הביא מהגן, ונהיה עם קרטון, וחפש בפרמרי, ואז המנהג שמתקבע אצל כולם זה 10 חיקים, ואנחנו יודעים שאנחנו לא נמצא אותם, אז אנחנו מראש רוזים אותם באריזות, בפחות מכזית, ורושמים את הרשימות, כי אנחנו אצלנו סוחרים על עצמנו. אנחנו נשאר חפשים בבדיקה. אתם מסכימים לי שזה... אנחנו רוצים לבדוק חמץ. או לארבעה סבוקים את החמץ לאור הנר. אז אני ברשותכם, אני רוצה שנייה להתייחס ברצינות לסוגיה הזאת. וללמוד איך רבותינו ביקשו שנבדוק חמץ, אחר כך נגיע אליהם. ואני חושב שצריך להיות בצינות ולמציאות של החיים שלנו, ולא עושה בנדמה לי ולא בכיף. אז אנחנו נעבור בהזרזות על חלק מהמקורות, ואחר כך אני אגיד לכם, אני חושב שצריך לבדוק חמץ, באמת, למי שרוצה לבדוק את הבית בחמץ. אז המשנה פותחת אור ל-14, בודקים את החמץ לאור הנר, כל מקום שאנחנו עושים בו חמץ את זה. שואלת הגמרא, לאור הנר, מנהני מילי? כלומר, מה שאלת הגמרא? אתם זוכרים לך את הגמרא בשביל מה שאלת הגמרא? מנהני מילי מה? למה דווקא בנר? למה בנר? אז תראו איך למה בנר, אז איך תוצא לבדוק? מה? היה מזה מאוד מורכב, ששווה פתרון. אני, מה זה משנה, כאילו, אני צריך לראות מה אני בודק. מה אתה? כאילו, נר. אז מה התשובה צריכה להיות? משמעותי בעניין שקשור לבדיקה. מה? משמעותי בעניין שקשור לבדיקה. כלומר, שמה? שלא אומר, יבדקו הכי טוב בחוד המסדקים. יכול להיות אם זה השאלה, אז התשובה צריכה להיות כזאת, נכון? זה השאלה. מה הדברה אומרת? למדנו מציאה ממציאה. הוא מציאה מחיפוש. וחיפוש מחיפוש, וחיפוש מנרו, ונרו מנר. חפש את המטמון. זה
זה לא תשובה שאנחנו צפינו בכלל לקבל פה. ואז יש שהתחות מציאה למציאה, שאלו לי יצא לצאת אחרי, ולחפש בגדול אחרי מהקדום כאלה, או, די. מה הקשר? אז זה גזירה שווה? זה גזירה שווה כאילו? כתוב, זה לא ימצא בתיכם, מכתיב, ויחפש בגדול, בגדול החיר בקטון קלה, ואם? צייר. רגע, לא הבנתי. מה כתוב בפסוק? אה, השבת אם שיעור לא ימצא בבתיכם. אז הימצא הזה, זה הלא ימצא. ומה כתוב בפסוק שמה? שהוא מצא. זה אפילו גזירה שווה בכתובה. זה לא ימצא, וזה וימצא, לא הבנתי. ומציאה לחיפוש דידי. שמה? שכתוב פסוק לפני כן, שווה יחפש. טוב, רבותיי, ברור שהוא חיפש. חיפוש לנהות. תכתיב בעת ההיא לחפש את ירושלים בלמות. מה כן? אתם מבינים פסוק הזה? זה משהו מופשט, כי זה משהו... זה לא... מה כתוב בפסוק? מי אמר את זה? לא פתחנו, מי כתב את זה? צפניה. צפניה. שהוא אמר את זה בשם השם, באי בית האי, תחפש את ירושלים בנאום. אנחנו תשבור חומה, תחפש חמש בירושלים, תחפש את ירושלים, מה הוא אמר על הגלובוס, איפה ירושלים, סליחה? מי זה חפש את ירושלים בנאום? האבונות. בני אדם, בני אדם, אבל לא של בני אדם, בסדר? זה קשור איכשהו לחמץ, אבונות, חמץ, אולי, ונרות מנר. כתיב נר השם, נשמת אדם, תופס כל אחד רבעתם. רבותיי, מי שלא עוצר פה ואומר, מה הוא עושה לך השם? איך דברי תורה הם מדוקים ומחוברים? נגלה ונסתר, אז אני לא מבין איך הוא למד את הסוגיה הזאת. זה זעקה ברורה. להגיד, תקשיב, תעצור רגע, יש פה הרבה מעבר לבדיקת חמץ. אתם מסכימים איתי? אני לא יודע מה התשובה, אבל אתם צריכים שהשאלה התשובות את זה. זה לא השאלה, זה לא התשובה, זה לא קשור לכלום. זאת ועוד. אור להרעסה, מה שאומר הגמרא, מה השאלה הכי קשה בגמרא? מהי אור? זה השאלה שאתם שואלים, כשמגיעים לקבלים הזמן של דוסים. חופה תארך באור לכ"ד. ואז בשביל שלא נתבלבל, שמים לך בסוגריים את התאריך הלועזי, אחרת כל אחד יגיע ביום אחר. והגמרא אומרת, מהי אור? יש מי שאומר שאור זה יום, ומי שאומר שאור זה לילה. לא הבנתי. אור זה יום או לילה, מסכמה של הגמרא שמה, זוכרים? כל אחד... באפרי דמר קרי לנגי לילה, הם אור, כבר באפרי דמר קרי ליום האור. זאת אומרת, זו שאלה של סלנג. איך שנהגו? זאת אומרת, דף וחצי, ראיון מפה לשם, בסוף אומרים, לא, זה לא מושגר בכלל. זה לא הכתובת, לא קשור לפסוקים, זה קשור למה אנשים רגילים להגיד. אז ריבונו של העולם, רבי יהודה הנשיא, אתה לא יכול לכתוב ברור? אני מקווה שאני מצליח מספיק לזעזע אתכם ולהדגיע אתכם שהבדיחה הזאת היא קשורה להרבה דברים לבדיקת חמץ כמו שאנחנו מבינים היא לא קשורה. נשאיר את זה רגע בצד. הבאתי לכם במקום מספר 3 ו-4 השאלה האם שכתוב אור לי"ד זה יום או לילה, נכון? מה אומר בעל המאור? שבוע מספר 3, בסוף שתי שורות אחרונות, תנא דבדיתי לפי שפתח בדבריו ללכות מבית חמץ, אחז לשון אור, כתיב בית הדרך יאיר, ותנא דבר, שמואל דאמר לילה מעשה, לא היה זה פתיחת דבריו. אז מה בעל המאור אומר? מה זה אור לי"ד? לא היה! אה, זה לא מסתדר, אז אני אסביר לך, צריך לפתוח בלשון טובה,
ריבונו של עולם, כמו בהלכה, אתה רוצה להתרשות עכשיו פתח בזרחה יאיר? אני כמעט בדקתי, אני כמעט בדקתי חמץ ביום, כתבת לי אור. אבל עזבו את השאלה הזאת בצד, נדבר עליה אולי בהמשך מעניין הזמן. אומר הרייבד במקום, אז בא לנו אופה פתאום. בכל ספר הרב. אמר אברהם, זה הטעם, אין לו טעם. אתה רוצה להראות אותי בהלכה כי יש לך דרשה טובה להגיד? בסימן הדמית אתה כתבת אור, זה הטעם אין לו טעם. כי בחילו של נתן יש עוד אור על פתיחת דבריו, יש עוד מקום שכתוב אור לי. אבל הטעם הברור, אני מדלג, שכל המקומות שצריך להקדים בתחילת הלילה, גם בדיקת חמץ, מסעים, מסורות, תני אור, בגלל שעדיין יש שם אור היום ואינו חושך. כשנתתי את החושך כאן הלילה, כשאתה רוצה שאני אבדוק בלילה, אתה תכתוב לי לילה. כשכתבת לי אור, אומר רייבר, תקשיבו זה, לכאורה הגיע פשוט, ומתכוון שביום י"ד, ביום, אני אבדוק חמץ. ריטו, שמעתם? האם צריך לבדוק, או האם חייבים לבדוק, דווקא בלילה? אומר רייבר לא, והרי הכתוב אור י"ד. אז אפשר אולי להתחיל בצהריים של י"ד, אבל יש לנו יותר זמן, אפשר לעשות הפסקות גדולות ובאמצע, ולבדוק את כל הבית בניחותא, ולא בלילה, שאנחנו כבר עייפים. מה אתם אומרים? איך עושים לסכם בבית, מתי מגיעים? בלילה. למה מתחיל בלילה? כי ככה כתוב בהלכה. ומה אנחנו עושים הרייבד הזה? לא מכירים אותו בכלל. כתוב בשוליים של המדעית, למה אתה אף אחד מסבב? שאומר הרייבד, בוא יום תבדוק, מה זאת אומרת? עכשיו, למה גם היום תבדוק? לכאורה כי בוא יום, כן, בוא יום יותר טוב ביום, אתה יום. בלילה? בלילה, בשביל לראות את צריך פנס, יש לי יותר טוב, שמש. משמע ממנו אבל שזה בין השמשות יותר, לא יום ממש. לא. אתה צודק שזה כאילו, שיש אור יום, הוא לא אומר מתי. תחילת הלילה. תחילת הלילה, אור יום. נכון, זה כאילו לא... בטח לא בלילה. לא. אני רוצה להגיד, הוא לא מביא את זה, ואני חושב שבמקום דבריו, זה במחיר כבר ירושלמי, ששם משמע שזה חיוב לבדוק ביום. אני ראיתי במקום מספר חמש, זה מחיר. הוא מסרטר את היום הזה, איזה יום זה? אבס, שומרי מלפניו, מאור אבס, מכאן אמרו, אור אבס, מבוקים את החמץ, לא עולה. כתוב מפורש, הפסוקים, שמור את היום הזה, זה יום אבס, למה צריך לשמור את הבית מחמץ ביום אבס? הפסח היום, חג פסח, חג מצות הוא ביום תצבא, מה יש ביום אבס? מה? לא. בתורה, מה יש ביום אבס? קורבן פסח. קורבן פסח. והקורבן פסח כתוב ש... לא תשחט על חמץ דם זכרי. לא תשחט על חמץ דם זכרי. צריך שהבית יהיה מוכן מחמץ. אז מתי צריך שהבית יהיה מוכן מחמץ? בלידן עצמו. ביום או בלילה. אומר המחיר, אתה חייב לבדוק ביום. תחנת לו מחיר. רגע, מר ירושלמי, ואתם את הרצות, כי בעצם הזה יוצאתי צבחם על מצרים. בראשון, ב-14 בחודש בערב תוכלו רצות וגומר, מה אנחנו מקיימים? אם לא אחרי המצב הכי שלנו ירצות אוכל, אם לא עושה תחילה ב-14, אבל כאילו אני אומר אחת 20 בחודש, אלא מינו לכם מצב, תנאי מינו לבדוד חמץ. אומר ירושלמי, שכתוב שמרתם את המצב, כי בעצם היום הזה, שביום 14 צריך שהבית, צריך שהבית תהיה ביום 14 מנוקה לחמץ, ביום, לא בלילה. ירושלים מפורש, מחילתא מפורש, רייבד מפורש. מה אתם אומרים? ירושלים זה לא בא לזה להתחיל את היום, שבוע נקי, לא שמע איך זה יותר מבקס, אבל כבר לפי מעלה. מעלה של ליל י"ד. כלומר, נוקים לבלילה. זה לא כתוב. בסוף לא יהיה. מה? שמרתם את היום הזה, שומרים מלפניו,
אומרת, היום הזה צריך להיות שמור. מכאן אמרו, אור הבאסה בודקים את האור, את ההכבס לאור הנר, ואין בודקים לאור הבאסה, אבל אור הנר, לפי שאין על הסבבה, שומרים מלפניו, מאור הבאסה, כלומר, שהיום הבאסה כבר צריך להיות בדוק, לא בלילה, לא בלילה כבר, לא אור עם ד', אם כבר אז אור עם ג', יום לפני, יום לפני, יום הבאסה כבר צריך להיות הבית נקי מחמץ, בדוק מחמץ. כי זה בספרה מאוד הגיוני, אם אתה מקריא קורבן פסח בי"ד הבית צריך להיות נקי מחמץ, אתה צריך לבדוק אותו. כמו שאנחנו עושים, אנחנו עושים, אנחנו בודקים בליל... לא, הוא צריך להיות כל היום הזה נקי מחמץ. אז אתה אומר ביום של י"ג. ביום של י"ג. ביום של י"ג עצמו. כן, יום י"ד צריך נקי מחמץ. היום מתחיל מהלילה. צריך לפני זה לבדוק. אבל מתחילים לו, אבל הוא דברו על 26 שעות למעלה. כן, אבל היום הזה, היום, כתוב שהיום צריך נקי מחמץ. לא כשאתה מכיר את קורבן פסח. היום צריך נקי מחמץ. ככה מבין ירושלים, ככה מבין המחיר. אומר הרב, אור י"ד זה באור. איזה אור כותבים את המחשב? סוף י"ג או...? בירושלים המחיר לפני סוף י"ג, באור של י"ג, כדי שכל י"ד יהיה נקי מחמץ. מה הסברה הגיונית? הרב, אם כוונה אבל שבלילה כבר, של י"ד, כשנכנס יורדת לילה, צריך להיות נקי, אז מה זה, לא לאור חמה ולא לאור לבנה? אני כאילו הבנתי שזה יהיה על הזמן. כן, אבל בשביל י"ג ולא של י"ד. מה? יום לפני. אפשר להגיד יום זה כאילו יום ממש. כן, אבל אני אומר, אבל לפני שקיעת החמצת הכוכבים של י"ד, י"ד צריך להיות נקי. ל-י"ד אתה נכנס נקי. מה אנחנו עושים היום? בי"ד אנחנו בודקים. אולי אפשר להגיד שהיום עצמו של י"ד, הזריחת חמה של י"ד משם יהיה נקי, וכל הלילה כבר... אבל הלילה, היום הולך אחרי הלילה מה לך? זה גם לא הלשון, כתוב אור ב', כתוב אור ב'. אני רק רוצה, תראו, אני רק רוצה שנייה לספק לכם את הידיעות הקודמות שלכם, שחייבים לבדוק בליל י"ד. ורואים ירושלים, אני לא מכיר כאן, ברייבד, שזה לא, זה לא מור. למען דאמר אחד, אפשר לבדוק, רוצה לבדוק, בעוד יום, כמו הרייבד. בין י"ד, אבל ביום של י"ד. או בין, כאילו, לפני, כשיש עוד יום. למען דאמר המחיתא והירושלמי, שבכלל לא צריך לבדוק בליל י"ג, כדי שכל ליל י"ד יהיה נקי. הרב, אם כל העניין שבדוק ביום עצמו של י"ג, בשעות היום של י"ג, אז למה הוא כותב במפורש לא לבדוק דור הלבנה? איפה יכול להיות מתי שבודק דור הלבנה? אנחנו... בירושלמי... בלילה שלפני. בלילה שלפני. הירושלמי, והפכתי לערוץ 3, האם מותר לי לבדוק ולברך כאן קודם יום י"ד? אז יש ירושלמי, יש מחלוקת איך להסביר אותו, כן? הגמרא אומרת, מקום מספר 7, ויתחיל אור ליום ג', ואתה אומר, אם כי לבדוק אפילו מראש חודש, עכשיו אני קראתי את זה בלשון שאלה. אם י"ג, אז תגיע אפילו בראש חודש. כך אומר רבי משה, זה כאילו שאלה שאומרת לא, לא קורא י"ג, אלא רק י"ד. אבל הקורבן האידך מסביר את זה בסימן קריאה, כאילו תגיע בראש חודש. מה זאת אומרת? תתחיל לבדוק בראש חודש. צריך לראות מה ההמשך, לא? לא, לא, אני... ההמשך של הגמרא, כי... תאמין לי, זה ככה. זה נעצר? לא, זה לא סוג, ההמשך לא יכול לבד לה... אל תפתחו. זה אתה צריך לדבר, דף מקורות, תפתחו את זה ותלמדו, אבל הקורבן עדיין כאן מספיק. וזה בסדר, זה מסתדר גם להמשיך. אז גם בפרשה ירושלמי, לא בטוח, יכול להיות שירושלמי, לפי הקורבן העדה, אבל היה ירושלמי, אומר, כן, אתה יכול לבדוק בכלל מראש חודש. האם אפשר גם לפחח על בדיקה? תראו מה אומר הריץ במקום מספר 10, בשם הרעה. ודעת הרעזה, לכל סדקות לבאר, מברך על הביאו, ונראים הדברים תוך למד יום דווקא. אומר הרעה, וכך מביא הריטב"א מבחינתו בהלכה, שכל בן אדם שבדק תוך 30 יום, מפורים, את הבית, כי נגיד הוא נוסע, הוא צריך לביאו חמץ, עומד באלף ראש חודש, ניסן, בכ"ט באדר, בג' בניסן, עומד ומברך, אשר תזמת את זה לביאו חמץ, בודק את הבית, צורך את החמץ. מה אתם יודעים שבהלכה צריך לעשות? מה אתם יודעים שבהלכה צריך לעשות? ליבור. מה? ליבור.
בלי ברכה. יש פה הרבה אברכים שנשארים עד הלילה האחרון, לפני שעושים לבית ההורים בפסח, כדי לדחות בברכה, כי ככה לומדים בהלכה, שלא מברכים, נכון? מישהו יודע אחרת בהלכה? מישהו פעם ראה דעה כזאת? אז הנה יש דעת הרעה. אבל לא רק דעת הרעה, גם פרי חדש, מקום מספר 11. כמו שכתב בהגעה, ולא יברס תכף נראה את דעת הרימה, בסימן דף למדבר, ולברך את גבוהות בספר בך, הטיל פשרה. זה בתוך 30 יום צריך לברך, כל 30 יום צריך לברך. דעת הבך, לא כמו הרימה. שאפשר לברך את 30 יום, ולפני, לא צריך, אי אפשר לברך. ואני אומר, אומר הפרי חדש, לא כדברי זה ולא כדברי זה, אלא בכל שחייב לבדוק פשיטה שמברך. אם אתה בודק את הבית מחמץ, תברך. ממתי? ממתי? אני אקריא לכם את הלשון במשפט האחרון. אחא כולי שתא זימנא היו כנראה. תעמוד בראש השונת, היית צמודק לבית מחמץ לפסח, ותברך. נשמע, זה תפירה בעיקר, לא? תראו את הפעם, זה תמוד לך. מה? אל תגיעו חמץ. אבל מבחינת הברכה זה יש לך בגלל מבחינת ה... בכלל, כן. כי זה מה שמעת. אתה שמעת פעם על הלכה כזאת? שהוא קודם עבד בזה. לא, זה כאילו משהו אחרי מה שאנחנו, הפער בין מה שאנחנו יודעים לבין מה שאנחנו רואים בהלכה במרחב, ואני רוצה להשתמש בזה תכף גם על ההלכה למעשה, לא לברך, בסדר, אבל אני אומר, תראו מה אומר ההלכה הראשונים, אני אתמודד איתו להלכה, מה אומר הפרי חדש? שאתה כל זמן שהוא בודק את הבית מחמץ, לברך. אני, אז אני לא רוצה ראש השנה. אני רוצה לשאול אתכם שאלה שלי. אברך, נוסע לבית. ליל הסדר להורים שלי. הוא רוצה לחזור. צריך לקנות בבית מחמץ. ודאי שכן. הוא חוזר הביתה. זה לא כל שלושים יום, זה באותו שבוע. שבוע שחלנו. עכשיו, הוא גם לפחות. אז גם קשה לו שאשתו תלך עם בגדים לפני החג ומתנות, אין פה מה לבנות. וכל השנה זה יתרון, לפני החגים זה תתחיל סבבות. אשתו אומרת, בוא ניסע יותר מוקדם, קצת מסבוש חדש, קצת מתחדש, אתה גם חייב לי, קראנו פה את הצלחת במתנה. אז הוא אומר לה, לא, יש לך, רק נעשה בית חמץ, ברכה, חבל, פעם פעם בשנה ברכה, יש פוסים שאומרים, תביא יותר בית חדש, כמו שחיינו. מצטער אשתי, נשאר בבית. אז אם אשתו הייתה לומדת בישיבה, או במדרשה, אתה אומר לו, תסביר חדש וסברה. אני יכולה? עכשיו אני אומר, עזבות, תסביר חדש, סברה. פשוטה. אתה בודק. מקיים מצווה, נכון? נבדוק, זה מצווה, זה דין, זה הלכה. למה לא לברך? למה דווקא הוא יותר? אומר הרב, באמת לא. אומר הפרי חדש, באמת לא. אומר הרימה במקום מספר 12, המפרס בים, מיבשה לים, יוצא בשערה ולא מניע ביתו בשביל לבדוק פחות שלושים, זה קוק לבדוק. זה אנחנו מכירים, למדנו את זה, כן? הרימה ולא יברך על זה ביום חמץ. למה לא יברך? דווקא הוא עמוד. להגרה במקום מספר 4, כן, במקום מספר 24, לא יברך כמו שכתב הראש. מה כתב הראש? תקנוע, ביום חמץ, זאת אומרת, לשאול הברכה, ביום חמץ, לפי שמי את מבטל ומצניע את הידוע לעוד שעה 50, ואז מדברו, ועל עסק זה תקנה הברכה. אין שם, זה נגע, זה חתור, וגם עדיין משתמש בחמץ. בעצם הגרא אומר שבאמת יש מקום, ככה אני מסביר את זה, בסדר? באמת יש היגיון, אדם מברך, אדם מנהל בוטים, שיברך, מה הבעיה? שכיוון שיש מרחק מאוד גדול עד שיבאר את החמץ, הרי הברכה היא על ביום חמץ. אז באמת אנחנו עומדים בלילה, ואחרי על ביום חמץ, ולמחרת אנחנו שורפים. בסדר, הגיוני, אבל אם אתה יוצא
בי"ח באדר מהבית. ולכן צריך לבדוק לפי ההלכה. מה תבע עכשיו? יהיו חמץ ותבער אותו בעוד שלושה שבועות? זה הפסק יותר מדי כבר. זאת אומרת, במחילה זה כאילו פרט טכני. באמת היה אותו מברך. אבל יש פעם מאוד גדול. כלומר, גם הגר"א מסביר שדעת הרמ"א היא שהסברה נותנת לי לברך. אז אולי לא שווה שוויון, אבל אולי הגר"א, אולי הרמ"א היה מסכים יום לפני, או יומיים לפני. כי מה יום מהאמץ? אני באמצע לשאול אותך, תמיד זה קשה. אנחנו מברכים על ביאור חמץ, ואני יודע שאני אבאר את החמץ ואני אשרוף, מתי? מחר. אז מה, אני לא אדבר, לא אעשה הפסק, לא אעבור מחדר לחדר, לא אשן. לא, אנחנו כולנו פסוטים על זה. כאילו, מברכים, יודעים שזה יהיה מחר, והכל בסדר. יש הבדל מהותי אם זה יום לפני או באותו יום, לא בטוח. גם הגר"א שמסביר את הרמ"א, הוא רק אומר שזה פער מאוד מאוד גדול, אבל רגע. אבל הרמב"ם, אולי הבא שלו, בואו נסבר אחד, סבור טוב, יעניק את הכמקדה, הוא אמרו תכי מפורש בירושלמי, אפילו בחסדרה, בפני כסיון, ראינו שם, שאורן מרובץ, כתוב בעין י"ד, כפי שכבר בדק בעין י"ג, לאור הנר. או יהודי, לאור החמה. אתה מסתכלות בין דיור לדיור. אז הבא כותב שחייב לבדוק דווקא בי"ד, לכן צריך לברך בי"ד. הטז, שהוא חתנו של הבא, מסכים עם הבא. אם הייתי רוצה להגיד מילה דלצנות, הייתי אומר שהוא יודע שעוד שנייה הוא ייפגש בבית הסדר, הוא לא רוצה בעיות, אז הוא גם בסדר, אני מסכים. למרות שהוא היה חולק על הדברים, אבל פעם, בבית הסדר, לא, אז אתה אומר, אתה צריך לדיחות, מסכים עם זה. לא יברגע בבית הסדר. סתם אני חושב, באמת, לא מבין את הזכותה, איך נראה לי לסדר בבית של הבא, פנטסי. זה... יש... או רשי והרשב"ם, כן, סבא ומחדים, זה... הייתי מוכן לשלם הרבה כדי להיות בבתים כאלה, כאלה. זה הטיעונים, כי... טוב. אבל אני רוצה, אז אתה, והבח, והלב, וכולם מכוונים לתלמוד הירושלמי, אני רוצה ללמוד אותו, כי לעניות דעתי, אני נשאר פה על בעל המאור, כל מי שנשאר על הירושלמי הזה, שלכן יש חובת בדיקה בי"ד, אני אשאר בלשוני כי אני לא רוצה להסתבך פה עם הבח והטס והלבוש. יש סברה טובה מאוד להגיד שההבנה בירושלמי אחרת. אני אומר את זה עכשיו הכי עדין שאני יכול. אבל תגידו לי אתם, מה כתוב בעצם בבח וזה הטס והלבוש אומרים? שכדי שלא נחלק בין ביאור לביאור, כלומר, כדי שיהיה משהו אחיד, כולם צריכים לדאוג בי"ד. לא מורים בי"ג, לא מורים בי"ב, לא מורים אף פעם, רק י"ד. למה? ככה, לא נחלק בין ביאור לביאור, כי זה היום שם. בסדר? עד כאן מובנים? הסיבה, זה מאוד חשוב, הסיבה שאומר הבא, ועליו אומרים כולם, שמברכים רק בי"ד, ובודקים בי"ד, כי יש ירושלמי שאומר לא לחלק בין ביאור לביאור. הבנו עד עכשיו? זה המקום. עכשיו אני רוצה לראות את הירושלמי הזה, ולשאול אתכם איך אתם מבינים את הירושלמי. הירושלמי הוא מספר 17, רבי ירמיה בית. בתי כנסת הוא נותן לרשות, מהו שיהיו צריכים בדיקה? מה השאלה? צריך לדאוג לו. מה המשנה אומרת הראשונה? מקום שלא מכניסים חמץ, זה בדיקה. אז אף על פי שאנחנו מכירים פעמים העבריינים ויצר הרע נחשב שיעור שבאיסה, זה לא נהיה בדיקה, ולכאורה לא אוכלים בתי כנסת בין דרשות. גם אצלנו זה רק במזנון טרום הכניסה, אז לכאורה זה בדיקה. מה צריך? חלל שכן מכניסים לשם השומר ולשם הראשים. יש קידושים. זה קידוש מן התורה מנאי. כל רב קהילה יודע שהוא רוצה למשוך את הציבור, אז זה לא להביא חז"ל טוב. או בעל קורא טוב, ולא לעבוד חזק על הדרשות, ולהביא ערים טוב וקרקרים, זה כבר יעשה את העבודה, הריח מתפשט ויהיה בסדר. אז אומרת הגמרא, צריכות בדיקה. את הפשיטה לכן הוא צריכה להועיל לאור הנר, מה הוא שצריך לבדקה בתחילה ביום לאור הנר. כלומר, הגמרא מציעה שהשאלה היא לא האם בתי כנסת יותר ראשון צריכות בדיקה,
אלא היו צריכות בדיקה, מה? מה? חסר לי מילה. ביום. ביום לאור הלב. כי מה באמינה? כי יש שם הרבה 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 מה? אור, כי מה יש שם? רחבים פתחי לירושלים יש 12 חלונות, זה מלא אור, ולכן מה עדיף לבדוק מתי? ביום. כי למה? כי זה הסברה הגיונית. שבבתים עם הרבה אור, עם הרבה חלונות, מתי אני רוצה לבדוק? ביום. אז אומרת הגמרא, מה השאלה? האם גם כשאני בודק ביום, אני אבדוק מה? לא יורדת. למה יש שאלה כזאת? כי שרק הבתי הרבה יעד, למה אתה מחזיק לי דרך כשיש לי פה שמש, נכון? זה שאלה כבר, תסכים איתן עכשיו? מסכימים? מה אומר הגמרא? רבי יוסף סבאי, אתה צריך לראות שאנחנו בכלל לא תודה במקרה זה הרים, מה שצריך לבדיקה? ולא ככה, היה פשוט כבר נתן, אבל אני אגב כאלה, אתה נראה בסדר, אתה נראה לי, אני דבר חופר, צורק, אני דבר חופר, אני לא אסביר את זה עכשיו. כל פעם זורקת, שלא תחלוק בנדה לנדה, הופעך שלא לחלוק בביאור לביאור. כלומר, הגמרא לומדת מלכות נידה, שלא עושים חלוקה, אלא עושים משהו אחיד, אז גם כאן אתה עושה חלוקה למשהו אחיד, שלא לחלק בין ביאור לביאור. מה הכוונה שלא לחלק בביאור לביאור? שמה? שגם כשאני בודק ביום, אני שם גורם. אתם שומעים מה כתוב בגמרא בירושלמי? מסכים איתי שזה הפשט בירושלמי? אם זה הפשט בירושלמי, אז האם יש מקום בירושלמי שחייבים לבדוק בי"ד? אם על זה הפך בונה, ועל זה הפך בונה, שככה הוא מדי ירושלמי. עכשיו אתם הסברתם את הירושלמי, שהירושלמי עושה במה? בנר ביום. אז אתם מסכים שאין ראייה מהגלבך? הרב ישי. רגע, אתם מסכים שנייה, אתם יושבים, וזה כבר נופלים מהכיסא. אבל פשוט, הראייה של הבך נופלת מאליה. עכשיו, אני, מי אני שאסביר אחרי את הבך? אבל מה לעשות? ברוך השם, בעל המאור. אומר רבנו זכריה הלוי, מהראשונים, מסביר גם ככה. תראו מקום מספר 18. היי, אתה יודע, לא חמה, לא תהיה את הפליגים של פליגות בלי ובאז, אפילו בי"ד, הוא פורד בראשון, לא, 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 יש לו כמה לילה, אלא תפטר שלו בדק. אז נופלת פה ראייה חזקה מאוד של הבך שהוא בונה על ירושלמי, לא מתי? זה לפעמים הברכה, אבל... רגע, שנייה, אני אבדונה לכם הרגע, רק אני מפרק לכם פה את כל המבנים שאתם מבינים עליהם. רק תראו מה ההבדל בין ללמוד בעיון, סוגיות. אני לא חושב, אתה יודע, חלק פה עמומי. רגע. זה מפיל את כל ההבנה. את כל הרגילות, מה אני אגיד לך? זה מה שכתוב, אני מצטער. אני רוצה להביא עוד ראי. ראינו פה, אני אקסק את זה, ראינו שלא יכולים לבדוק בי"ד, אלא אפשר לבדוק אפילו מתחילת שנה, בטח ב-30 יום, בטח ב-30 יום. ראינו שיכול להיות אפילו מותר לברך, או צעיר. ראינו שאפשר לבדוק גם ביום, אולי צריך לבדוק ביום, רק עם נר. אני רוצה להתייחס לבתים שלנו. מה? אני יכול לחזור שוב על המציאות הזאת שם, שזה מפרק לבדוק התפיסה? מה, הבח בונה שצריך לבדוק דווקא בי"ד, ואתה צריך לבדוק בי"ד, כי עיקר התקנה בי"ד, והירושלמי שלא לחלק בביאור לביאור. אבל מה לעשות שהירושלמי הזה לא עוסק ביום י"ד י"ג, הוא עוסק בשאלה, בצורך לבדוק לאור נר גם באור יום. זה פשט הירושלמי, כאן גם מבין הבעל המאור. אבל הכלל הזה הוא קיים, אפשר להשתמש פה גם לעוד דברים. איזה כלל? הכלל שלא לעבוד בין ביום לביום. לא. זה שנאמר. לא, אני לא חושב. אני מבין מה שאתה אומר. נראה לי שזה לא אפשר, כי הירושלמי להגיד, זה הכל על הכל. זה לא חושב בביום לביום. אני לא בטוח. אבל מתי שהירושלמי, בואי כאן, הירושלמי לא יתכוון לזה. אתה רוצה להגיד, זה סנגור הכבל הבא, יבוא לך בחלום את המשקולים, אתה אומר, הבך לא יכול להתכוון, מביא את הירושלמי, מה אתה זה? הוא אומר, זה בניין אב של החלק בירושלמי. בסדר, קבל, קבל, אבל בוא נגיד שגם מה שאני אומר הוא לא דבר מופקע. תודה, מה נותנים לי...
להיות בנר? שצריך להיות בנר גם באור יום. שהבדיקה צריכה להיות באור נר, גם ביום. החיבור ביניהם זה הנר? מה? החיבור הוא שלו. עכשיו זה נר? עכשיו, אני רוצה רגע לדבר על הבתים שלנו. דיברנו בתחילת הדרך, האם בבתים שלנו צריך לבדוק גם באור הנר, או אם אפשר לבדוק ביום, לפתוח את החלונות ולהסתכל. יש דין מפורש, דין אכסדר. זה גמרא, אבל אני רוצה להשתמש בלשון ירושלמי כי היא יותר קלה. בירושלים אין מוטלים על לא רבנה, אלא לא רחמה, ולא לא רחמה, ולא רבנה, ולא רבנה. ואין מורים, מכורים, מחבול. אבל אכסדר, שאומר רב, אם ברכה לא רחמה דיו. מה לשון הרמב"ם אומר? שאכסדרה, תראה מה הגדרת אכסדרה, אכסדרה שהורה רב, אם בודקים לאור השמש, יצא ידי חובה. לשון הרמב"ם, דיעבד הולך תחילה? דיעבד, צודקים, אתם לומדים נכון את הרמב"ם, אבל ההגאות מימוניות והלחם משנה, במקום אומרים שאף פי שזה נראה לשון דיעבד, כן זה מה שאתם אומרים, אבל אף פי שזה נראה לשון דיעבד, באמת זה הולך תחילה. וככה הבין דבר שולחן ערוך, תראו מקום מספר 20. והם כבר אומרים, יש פה שתי דברים. מה זה אכסדרה? אז יש מחלוקת רש"י תוספות בירובין. האם אכסדרה זה חדר, זה מבואה, זה סוג מקום שיש פה, פתוח לארבע קירות ויש לו רעשי, או שהוא מקום שיש לו רוח אחת פתוחה. הוא סגור משלוש קירות וגג, רק יש דופן אחת שפתוחה. בעל השולחן ערוך אהב תיקון מקום מספר 20 דברים אומרים בחדר מקורה יש לו ארבע מחיצות ואין לו הרחמה יחסית טובה לדרך חובי מחמות החדר שאין לו להקים למחיצות ומישהו מקורה, הוא נקרא אכסדר בן שאורו, כן שאורו רב מאוד, יכול לבותו לכתחילה ביום ולא עולה אפילו ביום ממונה רבותיי, אני לא יודע אם אתם בקיאים ללחוץ את בגוד, אני לא אבל בדקתי לאור הנר שהחלונות של היום הרבה יותר שקופים, הזכוכית הרבה יותר דקה, האור הרבה יותר נכנס ואם לכתחילה באכסדרה שאורה רב שיש לה שלוש קירות וגג לכתחילה, בלי נר צריך, אפשר לבדוק אני חושב שכולה היה היום שבבתים שלנו בטח בית כשראשו לאב מגיע, לוקחים את החלונות, את הכניסים, האור נכנס, כל אחד יכול את זה כשהוא בבית ישן בעשר בבוקר, ואמא הייתה פותחת את התריס, בוקר טוב, אתה נכנס לך קרניים לעיניים, והכל זה מה, מואב באור יקרו. כל זה לסבר שבודקים ביום. אני לא נסבר, זה כתוב מפורש ב... אבל זה חכי, למה לילה זה כתוב? לא, אני מקריא פה, יש לך שולחן אחורה. כיוון שאורו רב מאוד, יכול להיות אותו לכתחילה, לא? יש בבית שלך אור רב? יש לך בבית שלך אור רב? אומר לך בעל התניא, אתה יכול לא להסכים. אני לא ממליץ לך. אבל אם יש פה אור רב, אתה לכתחילה לבדוק. אני אגיד לך מה דווקא מינו. אז זה יכול להיות כל מה שאמרת עכשיו. בלילה, לאור הנר, רק ביהודה מברכים, כל מה שאמרתי, כי אמרתי, כול הפח של עולם ההלכתי המקובל בידו. אבל אני שואל שאלה אמיתית. בוא נהיה רגע כנים. השיטה הזאת עכשיו יש לה ברורה. בלילה, לאור הנר או הפנס ביהודה. או מי ראש חודש ניסן, באור יום, כל יום, חדר. איך בודקים יותר טוב את הבית בחמץ? מה היו תוצאות יותר טובות? בכל יום חדר, אבל החדרים האחרים יתמלאו, כאילו, יתחלפו כל כך. תן לו, נהיה את החומה שלנו. כל יום חדר, אני אומר לך. כל יום חדר, כל יום בלעת, בסדר? בלעת לא טוב, קיבלת... חדר, לא נכנסים לשם יותר חמץ. לא מדבר על בית שיש שם מלא ילדים, קטנים וחתולים וכלבים, ואי אפשר לסמוך על כלום. סוג פנסיונרי, בסדר? סוג אברכים בלי ילדים. מה, אתה לא יודע ל... אחרי זה סגור, מחמץ, מה? מה הגעים? מה הבעיה? שנייה, אני שואל שאלה פשוטה, בואו רגע נדבר על תוצאות. בואו נראה רגע בכנות איך אנחנו רוצים לבדוק את הבית. אם אנחנו רוצים שהבית יהיה בדוק מחמץ, תגידו לי, אתם ברצינות. נכנסו ברצינות לסוגיה.
מתי ואיך אפשר לבדוק יותר נכון. בלב י"ד, לאור הנר, בחושך, אתה לבד, כל הבית שלך, שתי מפלסים, ארבע מקררים, שתי מקפיאים, מזווה, נו, מה אתה עובד? בפועל ככה עושים באמת, בודקים כל חדר, זה בתרשיות. מה איך עושים? בפועל באמת ככה עושים, אבל לא מברכים על הבדיקה. מה עושים? מי עושים? בודקים כל יום חדר. בודקים כל יום חדר? באיזה בית עושים? נקים, זה משהו אחר, מחבר, מה? בואו, אני צריך לדבר מה המסור, זה לא רק מחדש ולמה זה, אבל אני חושב שרוב האנשים, אני אגיד לכם רק, לפי מה שאתה אומר, אם יש לך מכוון לבדיקה, תראה לי את החומה שלא, לכאורה, לפחות בסמוך ונראה, לא צריך לחזור בין יהודה לבדוק שם, נכון? יכול ברכה. מה, כן או לא, תהיה כנה, עכשיו, עברת על החדר עם מברשת שיניים, הפכת כל דבר, ניהרת את האבק, עשית הכל, סגרת את החדר, אתה משתחה חיים בבית, יש חדר נכון בכל בלגן כזה, אתם צורקים עליו כל דברים מרשת שיניים, צריכים לזה, ניקיתם אותו, נעלתם, מה אתה פוחד, שמה? אתה באופן סערי, בלילה, אתה תיקח ופל ותסתובב שם, הוא נער וסגור, מה אתה הולך לבנות? מה אתה הולך לבנות אותו עכשיו? מי אתה עובד? מסמנבים אותו הרב, זה לא שאני באמת בודקים. מה? לא באמת בודקים שם את הכל, אתה לא הופך. על מה אתה עובר? מה זה? כן, ככה עושים. אני לא מבין, מה אתה עובר עם הנה? מה אתה עושה צחוק? מה זה זיהיה את זה? אני רוצה את הפצוטית שם. וואי, זה עכשיו מצחיק, לא הולכים לגלוח. אז השאלה לה. חבר'ה, אני אומר, צריך לנו רצינות להערכה. באמת, אני אומר, טוב זה מעלה עוד פעם בכיוון הזה. טוב זה מעלה עוד, מה זה בדיקת חרית? אתה עובד, שואל את אשתך, פוליקית, אני לא יודע אם תשב בסוכן בסדר אחרי השאלות האלה, אשתך, היא נכון, ועושה בדיקת חמץ, אתה מודה כי בדקו את החמץ. אני רוצה פה מנהל, אני שואל. אבל רגע, עוד רגע, אני לא עושה. שואל את אשתו, חמץ. נכון, אולי זה... חפש את אשתי, לא רואה. לא נגיע לשם, וואי, אבל... אני איזו קריאה לחשיבה, איך עושים את הדברים. אני רוצה לדלק, אני רוצה להספיק שנייה, בסדר? אני רק אתמדס שמגיע לבאה שנייה, שערי תשובה, הכל מספר 23, וכל אחד צריך לכבד, ולכן מקדים עונה לבדוק דרך העברה, ולי חיפוש היתר בכל מזדקים. לפי שתקרא מחבדים, מוחצים, מנקים הכל היתר, אפילו מוחצים, מוחצים על דיאקו, מסתם עוד הנימנים, מישהו שאל אותי, לא זוכרים שאל אותי. זה השאלה שלו, אפילו שאתה מנקה על ידי גוי, או על ידי קטן, חירש שוטה וקטן. זה בסדר, הם נאמנים, כי הם בודקים, הם נקים נחלוב. הם נקים את הקבל, ולומר אם אפשר, לא הייתה רשות שבסוף חיבושי מעריך את זה. כלומר, הוא כבר יודע את המילה הזה שמעבירים ככה בחדר, על ה... עושים טיהור, נר, ריחני לחדר, הוא מכיר את זה, אבל הוא לא מצליח. זה לא בדיקה, למה זה לא בדיקה? כי באמת מנקים את הבעיה. אז לא צריך, אז אני אומר, אם זה לא צריך, איך תעשה? נגיד יותר חמור מזה. אם שם, בצורה הזאת, אתה מתחיל בדיקת חמץ, יש חשש בעיניי שבחרת דעת. גם ואיך עבדו חמץ, אתה בודק, במקום כל צריך לדאוג. אחרון שלמה, כתוב קלוגר, במקום 24, הוא ממש ביטוי חזק לדבר הזה, וכולה משמעותי, המכבד חדרו וכולי, ילד דווקא ביהודי ניסן ויהודי ניסן. אבל אם תבדוק אם יהיה מקודם, אז השפשה היא המחזקה. ונסק למקום שהם מחזקים מוחבץ ויצא פתיקה. ולמה היא גאה למקום שהם מחזקים מוחבץ, אם כבר מוזג כך גם היה, כך נראה לפתיב ברור וכו' וכו' וכו'. אומר האחמד שלנו, אם אתה ניקית את הבית, וכבר שלושה ימים לא הכנסת שם חמץ, הוא מוחזק כמקום נקי, וכמו שהמשנה אומרת, צריך לבדוק שם. אנחנו לא נסכים. חששתי מזה, אבל זה מה יש. את החלק השני אולי נסכים קצת בהכנה רוחנית ליל הסדר, אנחנו לא נעשה את זה היום, הכנה רוחנית ליל הסדר. אני קצת נעדכן, שוט, במקום ההתוועדות, או שוט, אני יודע איך תהיה היום הערב, ואת ההכנה רוחנית ליל הסדר אנחנו נעשה ביום ראשון שני, בזמן הפסקת צהריים. תן לנו קצת מהצ'רן. ביום ראשון שני, נעשה פה הכנה רוחנית ליל הסדר,
מגיבוי, ויהיה שמח, מסמידה, ואולי אני אגיד לזה מידה רוחנית שלי, קשר מן הלאה, רק אני אגיד לכם שצריך לעשות את זה הלכה למעשה, באמת. תצטרף את זה לרצון, זה מדבר בך, כולי, כולי, כל מה שראינו עכשיו. תלוי מה, מה גודל הבית, תלוי מה הסיטואציה, מי של ביתנים, בעלי חיים חלילה, או אדם מבוגר, או זוג אחרי. באמת, באמת, לגב ד' צריך לבדוק את חמץ גרמני. אבל, מה קורה לפני לגב? באמת, צריך להתחיל לנקות ולסדר ולארגן ולדאוג על חמץ ולבאר חמץ מבסדים ליפול, כל פעם קצת. במקומות שהם מנוקים ובדוקים, ומכירות נעליים, וכל מיני מקומות כאלה, תנקה, תנער, ותכתוב, ותסמן, ותכוון שעכשיו אתה בודק חמץ, בלי ברכה. למה? כי יש לי מראה שחורה ומראה תורה, ברוך השם, אני גם אדם מאוד קטן ומטיפש, ובטח לא יחדש דברים בהלכה, ויבוא אליהו רבי, נגיד שאני חדש צדק הזה, אנחנו פעם נגיד. אבל כרגע לא מברכים, ומכוונים שבודקים חמץ עכשיו. ומסמנים, שוב, בהנחה שבאמת אנחנו בשליטה על המקומות האלה. וככה מגיעים לקראת ליל י"ד. וכל הבדיקות האלה, טוב שהן נעשו ביום, עם אור דולק מרכזי ועם שמש. לא צריך עכשיו להיכנס לדבר. ליל י"ד צריך להדליק לב, צריך לייחד מקומות שחייבים בדיקה ולא בדקנו לפני, לנקות זה בסדר, צריך לנקות. אני עומד בסלון, בואכה מטבח, מברך והמשכיינו והכל, כמו שכתוב, עם כל ההכנות, עם כל השירים, עם כל השירים ייחודים, ואז בודק או את השולחן של פינת אוכל ששם הולכים לעשות את זה סדר, או מגירה או ארון של מזווה, הוא בודק שאין שם מוצרי חמץ, ואז מדליק את האור. מדליק את האור ומסתכל גם באופן כללי וגם בכל מזדקים, אני לא עושה את זה, יש לי פוביה במודרניזציה, אני עושה נר, אחר כך צריך לגרד גם את הטיפות, אבל זה בסדר, מסתדרים. ושואל את אשתי, אם בדקו את התיקים שמאחורי, וכל ילד עומד בכניסה לחדר שלו, מוכן למסדר מבט, ואני עובר איתו בחדר. תיקים, וכזה, לאט לאט, לאט לאט, מסיבה. בודק אותי, בודק אותי בעיניים, ובודק בפה, כן, יש עשרה טיפים, כן, ראי הקדוש, לא עושה בזה עניין, לא מחפש את המקום, לא משקיע בזה את כל האנרגיה, זה לא תחרות, מי יחביא יותר פה ואבא, זה לא הסיפור. עסוקים בבדיקה, ולבדוק חמץ. ומי שבודק טוב, אז הוא מוצא לפעמים. לא איזה חצי סנדוויץ'. כי לפני פסח מנהלים את התיקים ומחפשים את התיקים, זה לא הבעיה שלך. אבל אתה מוצא מוצרי חמץ, איזה בוסן שהוא חמץ, משהו שהוא מחשש חמץ, אתה רוצה לשים אותו ולאפסן אותו. אבל עם נר ועם רחם, אבל הרבה לפני, בנתינות, ארון ארון, מפורים, בודקים את החמץ. ואז הבדיקה לא לוקחת את זה. יכול לקחת חצי שעה, 40 דקות, אבל אני לא מתכופף, רוכב מתחת לזה, במעט מאוד מקומות. בדרך כלל אתה עומד על עומדך השניים, אתה מדבר, אתה שואל, אתה מתנח, אתה מתעניין, אתה שואל, הילד, יש עוד מקום שאתה חושב שלא, עשית, מפתחים מיומנויות, הרבה אם יש מקרים מאחורי הדלתות, שם תמיד אנשים, זה שטחים מתים כאלה. אתה לא זוכר, אתה זוכר עכשיו לזכור, אנחנו בודקים חמץ.
למה בסוף כן י"ד, ולמה לאור הנר, זה בעזרת השם, בפעם הבאה, עלינו טובה, שנוכל לחבר את הדברים יצחק. טוב, עד כאן.